תחייכי. לא, תטי את הראש לשמאל. ימין, ישר. טרפתי אותה. שלום רועי. שלום, שלום. רועי גליץ יושב איתנו כאן, הוא צלם, יש לו בית ספר לצילום. בעידן הסמארטפונים אנחנו מצלמים כל הזמן, אז האם כל אחד יכול להיות צלם, ומה ההבדל בין סוגי מצלמות ועוד כמה סודות מקצועיים מהחדר החשוך? יש עוד כזה? לא. חדר חושך? חדר חושך. ברמת העיקרון אפשר לומר שהפילם כבר די מת. נכון. יש אנשים שמצלמים בפילם, אבל בעיקר מסיבות של נוסטלגיה. אבל היום אפשר לומר די בוודאות שהפילם כבר די מת, כמעט כולם מצלמים דיגיטלי, מעטים הם האנשים שבאמת מפתחים עדיין. זה מסוג הדברים שצריך לזכור כשנעשה ספר על מה אין יותר היום. זה פילם. חדר חושך. מה אתה אוהב בזה? בצילום? זאת מצלמה טובה? זאת מצלמה מעולה. של הצלם שלנו, נו מה? בוודאי. אם הוא לא יהיה לו מצלמה טובה, אז למי? אוקיי, תוך כדי שאתה תדבר, אני אנסה לראות אם באמת היא מוציאה... הצילום זה תחביב מדהים, זה משהו שכל אחד יכול לעשות אותו, מאוד קל ללמוד אותו, בניגוד לדעתי לציור, ששם זה הרבה מאוד תלוי אם יש לך את הכישרון, את היד או לא. אבל את לא צריך כישרון לצילום? צריך כישרון, זה לא יזיק, בוא נגיד את זה ככה, אבל זה בהחלט משהו שניתן ללמוד אותו. זה משהו שגם אני עם שתי שמאליות יכול לעשות. למה אתה כל כך אוהב את זה? היכולת להקפיא את הרגע, להציג את המציאות בדרך כפי שאת רואה אותה, לתת לאנשים את היכולת ליהנות מאותה דרך הצגה של המציאות, זה מה שאני אוהב. אתה לא נולדת עם מצלמה ביד, נכון? זה משהו שאתה למדת... התחלתי בגיל 23 רק. בגיל 23. בואו נראה חלק מהתוצאות של מה שרועי מצלם, והוא הביא לנו תמונות אפילו מאפריקה שהוא צילם ממש אתמול. כן, אתמול חזרתי מאפריקה. וזה ממש, אנחנו רואים פה אריה מפהק, זה צולם עם עדשה של 500 מילימטר, כלומר, זום מאוד גדול. זה צולם במרחק של בערך 10 מטרים, 15 מטרים. אני כבר נוגעת בך. איזה כיף ליד אריה. זה חוויה באמת מדהימה לראות את זה. איפה זה? באיזה ארץ? זה בטנזניה. זה צולם בסרנגטי. דיברנו על המקום הזה. בואו נראה עוד כמה תמונות. זה צולם ביוסמיטי. זה בעדשה שנקראת פיש-איי. אם שמעתם על העדשה הזאת, זה עדשה שמאוד... אין הדג, בדיוק. היא קצת מעוותת, לא? קצת הרבה. היא מאוד מעוותת, והתמונה היא צולמה מעבר לצוק. כשהחזקתי את המצלמה ככה, מעבר לצוק, כדי לתפוס את העמק למטה. כן, כן. החזקתי מאוד חזק. ברור. אבל... כי כמה עולה העדשה הזאת? העדשה הזו היא דווקא לא יקרה. שטויות, 1,500, 2,000 דולר. לא, פחות או יותר, 600 דולר. אבל זאת היא עולה 48,000 שקל, שציינתי את האריה. וואו, די. זאת היא עדשה. מה, האריה הזה עם הלשון? האריה הזה עם הלשון. גם זה אותו היה מקודם. למה? מה מיוחד בעדשה הזאת? קודם כל, היא אורך מוקד מאוד גדול, כלומר זום מאוד גדול, היא מאוד מקרבת. דבר שני, יש לה צמצם מאוד פתוח, כלומר, היא מכניסה הרבה מאוד אור, מה שמאפשר לי לצלם בתנאי תאורה חלשים, לקבל את אותו רקע מטושטש יפה, כמו שאתם רואים בתמונות. ואופטיקה שמאוד מאוד חדה. כמה שיעורי צילום צריך לקחת בשביל להוציא תמונות שמעבר לתמונות הסטנדרטיות? אז זה מאוד אינדיבידואלי ותלוי לאיזה רמה את רוצה להגיע ותלוי גם אם את מגיעה מקודם. בגדול, 12 מפגשים בדרך כלל כבר מספיק. כן, שזה הקורס בסיסי. שזה הקורס בסיסי, נכון. שכמה הוא עולה בדרך כלל? סביב 2,000 שקל, 1,900 שקל. לא כולל ציוד. לא כולל ציוד, לא. מביאים את המציאות שלכם. אפשר גם מצלמה פשוטה של 1,500 שקל. לא צריך לבוא עם ציוד... שהיא דיגיטלית? כמובן. כמובן. אבל שחייב להיות לה משהו ידני? כי אחרת מה הפואנטה? מצלמות מהרמה הזו חייב להיות משהו ידני, אבל גם במצלמות קומפקטיות יש מצלמות עם אפשרות לשליטה ידנית, מה שנקרא דמוי ריפלקס, אם שמעתם את המונח הזה. אני לא שמעתי. אז זו מצלמה שהיא ריפלקס, מצלמה מקצועית יותר. מצלמות ברמה הזאת מתחילות בסביב 4,000 שקל, וזו עולה בערך 7,000-8,000 שקל, מה שאתה מחזיק כרגע ביד. כמובן שאלה מצלמות... מקווה שזה יישאר אצלי ביד ולא ימצא את עצמו על הרצפה, כמו הרבה חפצים אחרים שלי. עדיף. אני רואה את הצלם לחוץ בצד. אז כמובן שמצלמות כאלה הן הרבה יותר טובות, אבל גם במצלמות זולות יותר אפשר בהחלט להוציא תוצאות מעולות. כמו זאת למשל, שאנחנו רואים עכשיו ברקע. האריות מקודם צילמו במרחק כזה, חלק מהן. יש לנו אפילו אריות שצילמנו אותן עם הפישה, עם המרחק של סביב 40 סנטימטר. כן. פחדנו על הידיים, אבל בסופו של דבר הכל היה בסדר. זה סוג של תחביב כמו אופניים. אין גבול לכמות הציוד שאתה יכול לרכוש ותמיד כשאתה קונה אתה רוצה עוד. זה רגיעה זמנית. כן, עדשות, חצובות,
תאורות למיניהם, הכל, נכון? הכל, ותלוי לאיפה אתם רוצים להתפתח. אם את רוצה בעלי חיים, את צריכה חדשות גדולות. אם את רוצה תאורה, מספיק אפילו פלאש ב-600 שקל. כן. התמונה הזו מאחוריי, אגב, צולמה בנתניה. וואו. מה שמראה שגם בארץ בהחלט ניתן להוציא תוצאות מדהימות. לא שיחקת עם פוטושופ? בתמונה הזאת ספציפית אין כמעט פוטושופ. אבל הייתה יש שקיעה קצת. מדהימה, ממש מעט. בעיקר קונטרסט וכאלה. איזה ציינתי את זה ממש בחוף בלוביי, מי שמכיר בנתניה. למעלה יש חווה של רכיבה על סוסים, ובמקרה בשקיעה הגיע רוכב על סוס. כן. זאת אומרת, המצלמה היא תמיד עליך, או שהלכת במיוחד כדי לתפוס? לא, ראיתי שהיא הולכת להיות שקיעה מדהימה. כשיש ענני נוצה גבוהים ואופק נקי, אז תהיי מוכנה, הולכת להיות שקיעה מדהימה. כן. ברגע שראיתי את זה קורה, אז מיד רצתי לחוף וצילמתי. התמונה הזו צולמה בראשון, ראשון לציון. ליד הבית. ליד הבית. הצצתי מהחלון, ראיתי את החיה הזאת. שלדה גמדי. גם מכיר, את מכירה את אלה שמכירים כמובן, הכל? כמובן. וזה צולם מתוך אוהל הסוואה. כן. כלומר, אחרי 4 שעות המתנה. מגיעים לפני הזריחה, מתמקמים, מחכים שהשמש תעלה, שמים לו איזה ענף יפה שהוא יוכל לעמוד עליו ולדגמן, וזה עובד. בדרך כלל. רועי הוא דוגמה למישהו צעיר שהחליט לעשות שינוי בחיים, אבל לי יש דוד שבגיל הפנסיה התחיל לאמץ את התחביב הזה, וזאת עילה לנסוע ברחבי העולם, לחפש נופים מדהימים, לבקר את הנכדים כדי לתעד אותם. בהחלט, בהחלט. זה מצוין לכל זה תחביב גיל. שהוא יצירתי, הוא משאיר לכם אזכרות לכל החיים. כל תחום בחיים בערך אפשר להגיד שיש בו צילום. כלומר, גם במסעות, גם בטיולים, גם במשפחה, גם בעבודה, עם מצלמים מוצרים, גם בחו"ל. כלומר, כל תחום בחיים אפשר להגיד שהצילום נמצא בו. נהדר. תודה רבה לך על המידע הזה. אנחנו נעשה הפסקת פרסומות, מיד נצטרף לפינצ'י שעונה לשאלות של צופים. כבר חוזרים.